ברוכות הבאות לאל ביוטי. הסרטון הפעם הולך ממש לשבור שגרה ולהיות סרטון שלא עוסק בביוטי בכלל, אלא בקצה שני לגמרי. וזה מכיוון שאני החלטתי אחרי מחשבות מאוד מאוד עמוקות, ואני גם, כאן אני כאילו מודיעה לכם את זה רשמית, נגיד ככה, שהערוץ הזה הולך לכלול בתוכו כל מיני נושאים מכל מה שמכיל העולם שלי. הנושא העיקרי יהיה בהחלט קוסמטיקה, נטולת חסריות וטבעונית, אבל הנושאים האחרים יהיו גם אוכל טבעוני כמובן, יהיו נושא צרכנות למיניהם, אולי לייפסטייל, אולי אופנה, אני לא יודעת עכשיו כרגע, אני רק יודעת שאני רוצה שהערוץ הזה יהיה כל העולם שלי, יבטא את כל העולם שלי, והעולם שלי לא מסתפק רק בקוסמטיקה אלא בהרבה נושאים שונים ומגוונים, אבל הבלוג עצמו כן יהיה רק לקוסמטיקה ולא לנושאים אחרים. היה לי בלוג אוכל שעסק באוכל, צרכנות, כל זה, ניסיתי את הכיוון הזה, הרגשתי שאני זה לא מספק אותי, זה לא היה טוב מספיק, זה לא הרגיש לי טוב מספיק, אז החלטתי לסגור את הבלוג ההוא ונשארתי עם הבלוג הראשי שלי, שזה אל ביוטי, ותמיד יש לכם לינק לבלוג בתיבת המידע, אז תזכרו את זה. וזהו, ואני רוצה רק לידע אתכם שתדעו שכאילו לא תופתעו אם פתאום יש שבוע למשל שהעליתי סרטון ביוטי, ושבוע אחרי זה אולי, או לא יודעת, כל זמן אחר אחרי זה פתאום אני אעלה סרטונים בנושא של צרכנות, אוכל, או כל נושא בסגנון אחר. אז כן, היה לי חשוב לידע אתכם. דבר נוסף, אתן בטח רואות אותי במראה שאתן לא רגילות לראות אותי, כלומר אני כן מאופרת, אבל אני כאילו עם חולצת בית הכי פושטית, ואני עם שיער סוף, חזרתי לא מזמן מקניות, והחלטתי שלא, אני לא הולכת להיות פנסית עכשיו, אני פשוט יושבת איתכן הכי אותנטי שיש, הכי כאילו, הכי פשוט והכי כאילו, ככה אני רוצה, וככה זה מרגיש לי נכון, אז אני מקווה שכאילו תבינו את זה. אז הנושא של הסרטון היום הולך לעסוק בכל מיני מוצרי ניקיון שאני ממש ממש אוהבת, כמובן ממותגים שלא מנסים על בעלי חיים וגם טבעוניים. אני יודעת שהנושא הזה לא תמיד מדובר ביוטיוב, לא מאוד נפוץ, כאילו כן יש ערוצים שמתמחים בזה, אני בטוחה שכן ומראים סרטונים בנושא, אבל בארץ אני לא נתקלתי הרבה, ובאופן כללי אני חושבת שלשתף מהניסיון והידע שלי זה דבר נפלא, ואולי זה יעזור לאחת מכן, ואולי אתן לא הכרתם את המותגים האלה לפני, או ידעתם לפחות שהם לא מנסים על בעלי חיים וגם טבעוניים, אז זה יכול לעזור לכם. אז אחרי כל החפירה הזאת פשוט בואו נעבור לסרטון עצמו. המוצרים הראשונים שאני רוצה להתחיל איתם אלה מוצרי כביסה. לי באופן אישי יש אובססיה מאוד מאוד רצינית בכל הקשור לכביסה, לניקיון, לריח טוב. אני אובססיבית לזה, אני יודעת שלא כולם אובססיביים וזה בסדר גמור. אני אישית שנים חיפשתי כל פעם מרכך כביסה שיהיה כל כך עוצמתי ודומיננטי, שבאמת אני מריחה את הבגדים ואני אריח ריח טוב ושהריח גם מתפשט לי בבית. אז אני אתחיל קודם כל עם מרכך כביסה ואבקת כביסה, שאת האבקת כביסה אני לא אראה לכם כאן ביד שלי כי היא פשוט נמצאת ומפוזרת ככה בקופסה יהודית בחדר כביסה, אבל אני אשאיר לכם כאן תמונה על המסך וגם שמות מלאים ומחירים והכל יהיה לכם בתיבת המידע. אבל את המרככים אני דווקא כן אראה לכם כי הבקבוקים ככה בגודל סביר. אני רוצה להציג לכם קודם כל את המרכך הראשון שהשתמשתי בו והייתי מרוצה ממנו עד שגיליתי מרכך אחר גם מאותה חברה ומאותה סדרה שאני ממש ממש אוהבת. זה המרכך הזה של סאנו מקסימה, שהבקבוק שלו נראה ככה. אני אקריא לכם מה כתוב, זה מקסימה מרכך כביסה סופר מרוכז כפול 4, אז כאילו זה השם שלו. כתוב כאן שזה מספיק ליד 40 כביסות, אני לא בחנתי את זה, אני לא שמה לב, אבל בממוצע יש כאן, כמה ליטר יש כאן? יש כאן ליטר אחד וזה מחזיק לי בממוצע בין חודשיים ל3, לפעמים טיפה יותר, פלוס מינוס, זה תלוי בתדירות הכביסות, אבל אני למשל מכבסת פעמיים בשבוע, אז תשימו לב לזה. ספציפית אני בחרתי בריח מאסק. עכשיו, הריח שלו באמת מאוד מאוד טוב, כאילו ריח נורא נעים, ריח של כביסה נקייה ונעימה, פרשית כזאת ונעימה ומבוסמת. אני יכולה להגיד שאם את לא אוהבת ריח שמתפזר לך בכל הבית, אז שווה לבדוק את הסדרה הזו. אם את כן אוהבת ריח שמתפזר לך בכל הבית ולהרגיש כאילו את שמת בושם בתוך הבגדים שלך, אני ממליצה בחום לבדוק את סאנו מקסימה, הבושם לבגד, ככה הבקבוק שלו נראה. אני במקרה בחרתי את השחור כי הריח שלו הוא הכי כאילו, הכי מיוחד. בדקתי את הזהב, היה גם מיוחד אבל זה יותר. זה קריסטל
ניו, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, וכאילו זה הבושם לבגד, בקיצור, זה פשוט רשום על זה בושם לבגד, וכאן כתוב שזה מספיק עד 30 כביסות. שוב פעם, אני מוצאת שבתדירות של פעמיים בשבוע שאני מכבסת, זה מחזיק לי בין חודשיים ל3 חודשים בקבוק שוב פעם של ליטר, אז אני ממש, לא, זה 750. הבושם השחור הזה המיוחד 750, והוורוד ליטר. אז כן, גם רואים את זה בגודל שלהם. אז בחירה שלכן, אבל אם אתן באמת רוצות איזה מרכך כזה שפשוט ירטיט לכן את הלב בכל פעם מחדש שתסיימו לכבס, וזה כאילו משאיר ריח בכל החדר כביסה, הוא לא ממש קטן, משאיר ריח בבית, יוצא ריח גם לתוך הבית, ופשוט הריח נשאר טוב בבגדים. ואני למשל, בתור אחת שממש אוהבת ריחות טובים, אני מתמוגגת על המוצרים האלה, אז אלה המרככים שאני כאילו מנסה ואוהבת, ואני אציין את זה בסוף, אבל מותגים שהם לא מנסים על בעלי חיים וגם טבעוניים. יש כמה כאלה, ושווה לדעת למי שמקפידה בנושא. באבקת כביסה אני אוהבת להשתמש באבקת כביסה של סאנו מקסימה, שאני אשאיר לכם כאן תמונה על המסך. אני מאוד אשתדל להשאיר, לפעמים העריכה עושה לי בעיות, אז אני מאוד אשתדל להשאיר לכם. בדרך כלל זה פשוט אני קונה מה שזורם, אני אף פעם לא מקפידה על משהו מיוחד, אני לפעמים קונה של התינוקות, לפעמים אני לא זוכרת כרגע בעל פה, אבל אני מאוד אוהבת האבקת כביסה של סאנו מקסימה. שנים אני משתמשת בה, היא פשוט טובה, כאילו המחיר סביר, האיכות מאוד טובה, וזה פשוט אבקות טובות שאני מאוד אוהבת. וגם סאנו מקסימה לא מנסים על בעלי חיים, ולפי מה שהם טוענים שהם הכל גם טבעוני. אז מי שמקפידה בנושא, סאנו מקסימה נגישים לנו בכל סופר, ככה שזה טוב שיש מותג שנגיש לנו בכל סופר, והוא גם נטול חזריות וטבעוני. אבל חשוב לי לציין משהו קטן, מוצרי הדברה של סאנו כן מנוסים על בעלי חיים, על פי חוק, ככה הם טוענים, אני מאמינה שזה באמת נכון ולא סתם, וכל השאר המוצרים לא מנוסים על בעלי חיים, אז יש כאן איזה אישו קטן, ואם זה מאוד מציק לכן אז אל תרכשו. אבל לי אישית, בגלל שהמבחר מאוד דל בכל הקשור למוצרי ניקיון לבית, אני מוצאת שאני מתפשרת על הקטע הזה, על הקטע הקטן הזה, ופשוט אין ברירה, המבחר בסופרים מאוד דל מבחינת מותגים שלא מנסים על בעלי חיים. המוצר הבא שאני רוצה להראות לכם, עברנו כאילו מקטע של כביסה ומוצרי ניקיון כאילו של כביסה, ואני רוצה להראות לכם משהו שקניתי, בושם להריגים בריח סחלבים של ביוטיקר, שהבקבוק שלו נראה ככה. זה פשוט בקבוק כזה פלסטיק קטן, יש כאן 160 מיל, שזה לא ממש גדול, אבל אני מצאתי, ויש לו שפריצר מאוד נוח, אני מצאתי שהריח שלו, יש לו ריח נורא טוב, ויש שם כמה ריחות. הוא עלה לי גרושים, הוא עלה 11.90, 12 שקלים זה גרושים. אני אוהבת לרסס את זה בין פעם או פעמיים בשבוע בבית, או לפי הצורך, זה באמת כאילו תלוי לפי הצורך, כשאני רוצה שיהיה יותר ריח טוב בבית. זה לא חובה, אבל מי שכן אוהבת ריחות, אני ממליצה לבדוק כל מיני תרסיסים כאלה, וספציפית זה של ביוטיקר לא נוסה על בעלי חיים. ולגבי רכיבים מהחי, פשוט אין רכיבים על האריזה, אז אני ממש מצטערת שאני לא יכולה להגיד שום דבר בנושא, אבל אני כאילו מנסה לחשוב מה יכול להיות לא טבעוני במרסס כזה, ואני לא מצליחה להעלות על דעתי משהו, אבל אני אעשה בירור, במיוחד בגלל שזה עלה ככה, אני אעשה איתם בירור ואנסה שהם יבררו אם יש משהו מהחי בתרסיס הזה, רוב הסיכויים שלא, אבל בשביל להיות בטוחים, אז כן, תסלחו לי שאין לי מידע בנושא לגבי טבעונותו, אבל שוב פעם, יש לי קצת קושי לשמור על טבעונות מלאה, כאילו, ובצורה מאוד מחמירה בכל הקשור למוצרי ניקיון. כי זה מרגיש לי קצת קשה מדי, אבל אני עדיין עושה השתדלות כמה שאני יכולה. זה כן. עכשיו אני רוצה לציין בפניכם, באופן עקרוני, אלו המוצרים שאני משתמשת בהם קבוע. יש לי כל מיני מוצרים של סאנו שאני משתמשת בהם לניקוי רהיטים, לניקוי רצפות, לניקוי הברזים, אבל זה כאילו too much. אני כן אציין לכם שמות, אני אבדוק בכל המוצרים שיש טבעיים, שזה שמות של מוצרים מסוימים שאני אוהבת מאוד, אני אכתוב לכם בתיבת המידע, אבל באופן כללי אני די אוהבת את המותג סאנו, אני מאוד ממליצה עליו, אני חושבת שהוא מותג ממש מוצלח. מלבד סאנו, שהוא נגיש לנו בכל סופר כמעט, שזה מותג מאוד נגיש, יש גם את המותג אסטוניש, שהוא מיובא על ידי יעקובי. אם מי שלא מכירה, אם מי שזה פעם ראשונה שהיא שומעת, לכי לחפש בגוגל, תמצאי מידע לגבי זה. זה מותג שאני לא נתקלתי בו אישית בסופרים, אני חושבת שהוא נמכר יותר כמו הום סנטר, מקומות כאלה של חומרי בניין וכל זה, אבל כן שווה לבדוק, שווה ליצור איתם קשר, לשאול אם הם נמצאים בסופרים באזור מגורייך.
המותג הבא הוא אקובר. אקובר, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, כי אני לא בטוחה אם מעיתים את זה ככה. אקובר נגיד, זה מותג שהוא אקולוגי, וכל הנושא הזה של האקולוגיה והבריא ולאיכות הסביבה, וזה מותג שהוא גם נטול אכזריות וגם טבעוני, והוא נמכר במקומות כמו עדן טבע וכדומה, בתי טבע למיניהם. גם אותו אפשר לבדוק איתם נקודות מכירה שבאזור מגוריכם, ואני אשאיר לכם לינקים לאתרים של המותגים בתיבת המידע כדי שתוכלו לברר. המותג האחרון זה מותג כליל, שזה מותג כליל עם חף ולא עם קוף, תשימו לב לזה. זה מותג שהוא גם מתבסס על דברים טבעיים, אורגניים, אני לא סגורה על זה, אבל כל הדברים הטבעיים יותר, והוא דווקא נגיש בחלק מהסופרים השונים או משהו בסגנון. אני שוב פעם אבדוק ואני אשאיר לכם מידע מלא בתיבת המידע. אז יש לנו כאן 4 מותגים בחומרי ניקוי שלא מנסים על בעלי חיים וטבעונים: סאנו, אסטוניש, אקובר וכליל. אני חושבת שאלו מותגים נפלאים ששווה לנסות. אני אישית מאוד מכורה לסאנו, גם בגלל שזה נגיש לי בסופרים השונים ואני לא צריכה להתאמץ לחפש במקומות יהודיים, אלא יש לי בסופר הקבוע שאני רוכשת. אז פשוט תעשו את החשבון מה נוח לכם ומה טוב לכם. אז זהו, זה היה הסרטון המאוד קצר וקליל ביחס לסרטונים הארוכים שלי בנושא של ניקיון הבית. אני חושבת שזה נושא שכן חשוב לדבר עליו, ואם אני יכולה לעזור לחלק מכן ולכוון אתכם קצת למקומות שאולי לא הכרתן או לא ידעתם לפני, זה השמחה שלי. אז זהו, אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח שתירשמו לערוץ ותעשו לסרטון לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!